עם דריל. כאן שלב. והיום אני קונה את הבטל פאס של פרל. כן, כן. ובואו תראו. לא שיקרתי שאמרתי את זה. והתקדמתי את 5 מלא. ואני יכול לקחת את פרל. ובואו תראו עכשיו. אני אעשה. בלינג. אני פותח את הכל. בואו תראו. אני פותח. בואו תראו. תראו כמה אני מתקדם. ספרי למי, לא יודע למי. את פרל לסוף. גם את הסיכות. שאני אפתח הכל. זה משחקן שאני הולך לשים אותו. וואלה. מתחילים לפתוח את פרל. איזה יפה פרל נודר. סתם לא נודר. סיכה. עוד סיכה. עוד. שכחתי לקחת את זה. וסיכה. תעזוב. זה. אז כן חבר'ה, פתחתי את הבטל פאס. וקיבלתי את פרל. Baker World Shaker. It's turn the heat. I'm gone on a mission. You inhaled a bakery. רמה מקסימלית. Suitably soiled. Oil, bake and destroy. משימה. טוב חבר'ה, יאללה ביי.